כמה זמן צריך לחכות עכשיו? 20 דקות. מתי נחליט להתחבר לצד הנשי שלו? למה הסכמת לזה? מה הלוז? אני לא הסכמתי, זה היה באי הסכמה, חשוב לי להגיד את זה. אני באמת יודעת שזה הולך ממש להשתבש. למה? כי זה לא אמור להיראות ככה. איך זה קשה לקלף את זה, אתה חייב שזה יעבר. עשה לך רק גלימה, ואתה סוג של גיבור על. לא, לא, לא! אתה עשית את זה על עצמך פעם? לא, הבאתי את זה חדש לפה לנסות עליכם. מה? רגע, מה המטרה של המסכה? מה זה עושה? להוריד את השחורים שיש למתן. מה אמרת? שלמתן יש דייט היום. יש לך דייט היום? בגלל זה הוא ביקש את המסכה כדי להיות חתיך לדייט. זה להיות יפיות. אבל אתה יודע, לא הולכים עם המסכה, צריך להוריד את זה לפני. נו, מה, את רצינית? פעם ראשונה שאתה הולך לדייט עם קרחת, נכון? וכנראה גם האחרונה. נראה לי מתן, זהו, הורדת את הכל? כן. בונה, זה לא שינה כלום. זה כאילו שטפתי את זה עדיין. צריך לשטוף את זה, אחי, זה חלק מהטיפול. וואו, בונה, זה עובד. יש לנו את זה? רשאים לתת את הבריף ולפרסם את המוצר כמו שצריך. טוב חברים, היום אנחנו הולכים לעשות משהו מאוד מאוד מעניין, כמו שאתם רואים, קיבלנו מחברת ה-HP את המדפסות המגניבות האלה, שאיתם אנחנו הולכים לעשות קיר קולאז' מדהים, גדול, יפהפה, אטרקטיבי, סנטימנטלי. יש לנו את שתי המדפסות האלה, את הקטנה ואת הגדולה, שעד כה הם לראות מדפסות רגילות לחלוטין, אבל הן לא. המדפסות בעצם מאפשרות לך להדפיס תמונות ישירות מהטלפון שלך באמצעות Wi-Fi ובלוטוס. בחרתי 10 תמונות מהגלריה שלי, ועכשיו אני מדפיס אותן במדפסת, אפשר לראות אותן יוצאות. התמונה הראשונה, מה איתי? מי זה מתן? מי זה גל? לא! שר! אולי זה בן רצון? אולי זה בן רצון? לא! כל הדפים המדבקות, אני בעצמי לומד את זה תוך כדי חברים, אז אני עובר את התהליך המדהים הזה יחד איתכם. תמונה שנייה, בואו נראה מה יצא לנו. אני לא מאמין, זה שוב אני! יש מצב שאני בחרתי את כל התמונות? טוב, לאן אנחנו נוסעים עכשיו? סרונה מרקט. בשביל? לאכול ארוחת בוקר! בשביל גם לאסוף תמונות! הרבה זמן רצינו לעשות את הקיר קולאז' המגניב הזה, תודה רבה לחברת HP שהביאה לנו את המדפסות, ועכשיו אנחנו יכולים לעשות את זה כמו שצריך. וזהו, יצא לנו לעשות תמונות. זה תומה הולך פה, זה אצלנו בגינה. איפה אנחנו חיים, תגיד לי, בפיליפינים? במקום עם אגמים? חייב להביא לפה את הקייק. סתום את הפה ותנעץ. סתום את הפה ולך לישון, כמו בכל נסיעה. יאללה, חבר'ה, בוא ניסע הביתה. כן, עסוק בלהאכיל את הפה השמן שלו. אתה עסוק בלהיות בלייב ולהפסיד בקול אוף דיוטי, זה מה שאתה עסוק בלעשות. אני לא הפסדתי בקול אוף דיוטי כבר מלא זמן, לעומתך בפורטנייט! אין בעיה, אני לפחות משחק משחק שאנשים אוהבים, גל! מה עברת לקול אוף דיוטי? כן, אידיוט! אני אעשה לייבים של קול אוף דיוטי וכולם יעקבו אחריי. כמה הלך בלייב האחרון? 100. כמה היה בפאקינג לייב שלך? אתה עושה הופעות כל יומיים, ויש לי יותר צופים בלייב ההופעות שלי מההופעות שלך. אתה מבין את זה עצוב שבהופעות סטנדאפ שלי יש יותר אנשים מהלייב של גל? לא, אתה מבין את זה כפוך. כמה אנשים היה בלייב האחרון שלך? 60. כמה היה בלייב האחרון שלך של Call of Duty? 250. וואו, וזה פאקינג אינטרנט, אתה מבין? אחי, מחר אתה בא לקינג קונג, אני צריך אנשים כדי לנצח. לא, כי עדיף לעשות לייב על משחק שאף אחד לא אוהב חוץ ממך. כולם רואים את המשחק הזה. הוא יכול לעשות תמונה אתכם? בטח. מה, אתה נשב באמצע? למה אני? יש לנו את זה. תודה רבה. תודה רבה. יעיפו אותנו, משוגעות! אולי תגידו משהו מעניין ולא תצעקו סתם. 3, 4 ו... משהו מעניין! מעולה! אני חושב עדן פינס. מה, ניכנס להם למטבח? מתן דיווח ראשוני חייב השירותים. מדהים. לא ידעתי שיצא ממני משהו. אתם בואו נגנב לי? לא נורא, אף אחד לא מושלם, מה נעשה? מוכנים להוציא עוד תמונות בלזרוביץ'? כן, כן, כן. להוריד. מתן, הבאתי אשראי חיים שלי, שלא תהיה מודאג. את מסתלבט עליי עכשיו, כאילו? יצא לכל אחד 150 שקלים. ליאל, הבאתי 70 עגול. זה בסדר? מתקשר, אומר לי, וואלה, ערב קריוקי זורם, מה אני אמורה להבין מזה? שהוא מזמין אותך. תודה רבה. אבל איך שרת יפה שם, בחיית ליאל. בושה לפקוט, לתת הלב להתפלק לשכוח. כבן אדם שמת בסוף באהבה. שרת מדהים. האמת שכן. סוף סוף! נגמר אחי, די,
הגיע הזמן. כך יותר מהפיניאטה. כמו שאתם רואים, אנחנו סיימנו את הקיר קולה שלנו, לקח לנו כמה שעות טובות לעצב את כל התמונות ולהדפיס אותם, אבל תראו איזה יופי זה יצא. פה זה כל התמונות שצילמנו היום, יש להם כנראה כל מיני זיכרונות. תאמנלים שצילמנו בחודש האחרון, כל הוולוגים האחרונים. גל, עבודה טובה אחי. תודה, תודה. מה עבודה טובה? הוא לא עשה כלום, אחי. מה זה עבודה טובה, אחי? אה, כפרה. אוי, תפסת את התמונות הגדולות, איזה קשה. מי קילף אותם כמו אפס, אני, אחי. מי צילם את התמונות? יחד את האבא לשמר. הם רבים ככה כל היום. אז זה עולם, חברים, אני סיימתי את הוולוג שלי. אני מקווה שנהנתם ואני מקווה שחויכתם. שוב תודה רבה לחברת HP שהבאנו את המדפסות המדהימות האלה. קוראים למדפסת HP ספרוקט. כל מי שאה ורוצה לעשות קיר, קולאז' כזה, אצלו בחדר, מוזמן להיכנס ללינק שצירפתי למטה בדיסקריפשן ולהתחדש במדפסת של HP. ואל תשכחו להגיד שאני שלחתי אתכם. או שגל שלח אתכם, או שליזור, האיש הטאפים שלנו. המנהל קמפיינים שלנו, לידור. מצטלם היום! לידור, אתה גם מצטלם, לידור! גם המדפסת הקטנה וגם הגדולה עם שתי המדפסות ניתן להתחבר ולהדפיס ישירות מהטלפון, כמו שאמרתי בתחילת הוולוג, אני אמרתי את זה, נכון? אני אמרתי את זה, שוב, אני צירפתי לינק למטה בדיסקריפשן. שאלאוט ענק לליאור סופר, ליאור תודה רבה שאת צופה. תרשמו כמנו, תפעילו את הפעמון ותעקבו אחרי גם באינסטגרם, ואנחנו ניפגש בפלוג הבא, חברים. לאהבתכם.